כך שרב חיים ויטל התלמיד שהוא מספר את השבחים שלו, אז הוא אומר שרבי הארי הקדוש ידע את כל החוכמות שיש בעולם, והחוכמה שיש בעולם זה היום יש הרבה חוכמה, יש הרבה מדע, ואז 150 שנה האחרונות של העולם, אז כתוב שנתגלו המעיינות תהום רבה, שזה החוכמה של המדע, הרבה הרבה מתגלה, זה גם לקראת הגאולה. אבל הידע של האריזה זה כל החוכמות, גם בגשניות, אבל גם מה שקוראים ידע רוחני, שידע את שיחת העופות ושיחת הדקדים, ופשוט ידע לתקשר עם כל מה שיש במציאות. ככה רב חיים ויטל מסביר, הוא אומר שאני עיניי ראו את זה ולא זר. אפילו עם אבנים, עם הדומם, הוא היה יכול לתקשר שנר דלק. אז יש שיחת הלהבה של הנר, זו כוונה מיוחדת שבת מדליקה נר, נר שבת קודש. מה הלהבה מספרת? אז מי שידע לדבר עם הלהבה של הנר, זה היה, זה כך הוא מסביר על האריזה. אצלנו זה גם שבת, נרות שבת קודש, במיוחד זה נרות חנוכה. כתוב שכל נר, כמה נרות מדליקים בחנוכה, למד וב נרות, כנגד למד וב צדיקים של הדור. וכל נר, מי שיש לו חוש, הנר מספר את הסיפור של אותו צדיק. מה שהנרות הם מדברים, כך הוא כותב על האריזה. וככה כל דבר, שבן אדם בא אצלו לצדיק לבקש תיקון, תיקון נפש, שיעזור לו לתקן את עצמו. אז גם הוא ידע את חוכמת הפרצוף, במיוחד חוכמת המצח, היה מסתכל על המצח של בן אדם, ובתוך המצח כתוב באותיות כל מה שעבר על הבן אדם הזה, קודם כל המצוות שהוא עשה וקודם כל העבירות שהוא עבר, ולפי משהו כאילו קרא את המצח, ולפי משהו קרא את המצח, כך הוא אמר לו מה התיקון שלו, מה הוא צריך לעשות, איזה תשובה הוא צריך לעשות. אבל הוא בעצמו אמר ככה, כל זה מה שאנחנו עכשיו אומרים זה רב חיים ויטל כותב, מה שהוא ראה במו עיניו. אז הוא אומר שרבי היה אומר שיותר מחוכמת המצח, יש לפעמים שחוכמת המצח זה יש דברים דקים מאוד שישר לראות שם, לקרוא שם, והרבה הרבה יותר חשוב זה פשוט לדבר עם הנשמה של היהודי, של הבן אדם שבא. כלומר שאם אתה בא, אז האריזה אומר שאני פשוט, אתה לא שומע אותי, אבל אני מדבר עם הנשמה שלך. וכשאני מדבר עם הנשמה שלך, אז אני שומע את הכל, אני מבין את הכל, בגלל שהנשמה שלך מספרת לי את הכל, כל מה שעבר עליי בחיים. והוא אומר שעיקר מה שאני מכיר בבני אדם ויכול לתת לכל בן אדם את התיקון שלו, התשובה שלו, זה מתוך זה שאני מדבר עם הנשמה שלו. עכשיו זה נשמע משהו מאוד מאוד גדול, שזה לא נשמע שזה שווה לכולנו, אבל כן אפשר, כמו דווקא מהנקודה הזאת, אפשר לקחת מוסר השכל ולנסות ללמוד מהארי. מה זאת אומרת לדבר, איך אפשר לדבר עם הנשמה של מישהו? דבר אחד זה אומר שצריך להיות המון המון אהבת ישראל לכולם. שאם אני מאוד אוהב אותך, היהודי שיושב כאן, אז זה כבר פתח, קוראים לזה ערוץ, זה צינור וערוץ להיכנס פנימה לתוך הנשמה שלו על ידי האהבה. זה ברור, כמו שכתוב, משה רבינו שאוהב ישראל היה, הוא
כתוב משה רבנו גם כן הכיר את הניקון של כל אחד ואחד. האריז"ל אמר על עצמו שהוא משה רבנו שבדור, ככה זה אחד מהדברים של רבי חיים ויטל כותב, שאמר בפירוש שהוא משה רבנו, ועם אהבת ישראל שלו הוא גם שומע את הניקון של כל אחד, וגם יכול לתקשר לדבר עם הנשמה פנימה של כל אחד ואחד. מכל הסודות שהאריז"ל גילה, הסוד הכי חשוב זה נקרא סוד הצמצום. כשהשם בא לברוא את העולם, אז היה אור אינסוף, פשוט, הכל היה אור. והשם פינה את האור כדי לעשות מקום בשביל עמידת העולמות. זה נקרא סוד הצמצום. שמפנים את האור בשביל שיהיה מקום לזולת. מה זה אומר בנפש? שבשביל לעשות לעוד מישהו מקום בעולם, אני צריך לסלק הצידה את המודעות של עצמי. ואם אני יכול להוציא את עצמי, כאילו מהתמונה, אז אני יכול לתת לך מקום ולהתחיל לתקשר איתך באמת, עם הנשמה שלך. אז ככה כל אחד ואחד גם יכול ללמוד מזה משהו, שאם אני מאוד אוהב את כל החבירה כאן, מאוד אוהבת את החבירה, ואני גם כן עושה בעצמי את הסוד הזה, שנקרא סוד הצמצום, שזה לא לחשוב על עצמי, על האינטרסים שלי, בכלל לא לחשוב על עצמי, כאילו שאני לא פה, ואני מאוד אוהב אותך, אז פתאום אני רואה את הנשמה שלך, ואני יכול לדבר ישירות עם הנשמה שלך. זו החוכמה המיוחדת של האריז"ל, וזה קשור שוב לסוד הגדול, הסוד העיקרי שהוא גילה, שנקרא סוד הצמצום. הצמצום זה הסילוק העצמי בשביל לעשות מקום לזולת, ואז כל התשומת לב שלי זה רק על הזולת, על החבר, מתוך האהבה, ואז הנשמה שלך, של הזולת, מתגלה ואפשר לתקשר. התקשורת הזו, התקשור עם הנשמה של הזולת, זה השעשוע, שבשביל השעשוע הזה השם ברא את העולם. זה נקרא לעשות, לא יתברך דירה בתחתונים שהשם יהיה פה, וגם שהקודש פה יתקשר עם כל אחד ואחד, הוא ודאי פה, הוא רואה את כל אחד ואחד, הנשמה של כל אחד ואחד. דבר איתנו, אנחנו צריכים ללכת בדרכיו, גם ללמוד איך להיות בלי שיראו אותי. זה הצמצום. ואז אני רק רואה אותך, יכול לדבר איתך עם הנשמה שלך. אז זו נקודה מאוד מאוד יפה שאפשר להתבונן בזה, ששוב, זה מביא אותנו מהאריז"ל, זה מביא אותנו לבעל שם טוב, מה שאמרנו קודם, שזה כל התורה של הבעל שם טוב זה אהבת ישראל. זה גם מביא אותנו לאדמו"ר הזקן של חב"ד, שמהידע הרוחני הגדול, העצום, האינסופי של אריז"ל, מגיעים לראיית השכחה פרטית בחיים שלנו, שזה כבר הבעל שם טוב, זה נקרא דעת תחתון. ומזה מגיעים לראות איך שבעצם הכל זה השם, הכל זה טוב, כל מה שקורה, שזה דעת עליון, זה כבר אדמו"ר הזקן. פה זה, אמרתי בקיצור, כמה מושגים עמוקים. בכל אופן, שזכות הארי יגן עלינו ועל כל ישראל, שבזכותו יבוא משיח,
שנזכה כולנו ללכת בדרכה ולמוד ממנו. וכל הצדיקים אמרו שזה שמשבחים צדיקים זה בגלל שבעמך כולם צדיקים, וכל אחד יכול ללמוד אפילו הדברים הכי נשגבים שנשמע שזה מה, מה זה שייך אליי, כמו לדבר עם הנשמה של מישהו. אבל זה כן שזה שייך לכל אחד ואחד. אם מתעצמים עם הדמות של הצדיק, עם הסודות של הצדיק, לימד אותנו. השבת נזכר שהימים האלה יהפכו לשמחה וששון מועדים טובים, שיהיה כבר תשעה באב שמח עם השיח שנולד בתשעה באב, ובא לציון גואל.